You came for the Last Supper, I think. Yeah, I wanted to see it, but I couldn't. And you know why? Why? Because it closed. גם היום שקט במילאנו. בעיר הגדולה הסמוכה למוקד התפרצות נגיף קורונה באיטליה, בתי הקפה ריקים, אתרי תיירות מרכזיים נותרו סגורים. מילאנו tutto sempre pieno, adesso con questo virus di corona è tutto vuoto. Anch'io ho paura. Tutto deserto totale, la gente ha paura, sono tutti chiusi in casa, un po' eccessivo per quanto mi riguarda. ב-24 שעות האחרונות נדבקו בארץ המגף יותר מ-200 בני אדם, כ-600 בסך הכל. 17 חולים מתו בתוך פחות משבוע. בית הספר היהודי, כמו שאר בתי הספר במילאנו, סגור כבר שבוע, ולא ברור מה יקרה בשבוע הבא. גם את הפעילות שלנו בבני עקיבא, את הפעילות הקבועה בשבת, נאלצנו להודיע על ביטולה השבת, וגם של פעילויות אחרות שתוכננו לשבוע הקרוב. אבל גם בתוך החשש הגדול אין ברירה. החיים חייבים להימשך. גינת המשחקים הזאת התמלה היום בהורים וילדים שיצאו לנשום קצת אוויר. אנשים יוצאים החוצה לרחוב, לפארקים, עסקים פתוחים, תחבורה ציבורית עובדת, למרות שהמטרו ריק יחסית. כמו בכל סיפור דרמטי, גם כאן יש גיבורים. תראו מה עשה מושל מחוז לומברדיה, אחד ממוקדי התפרצות הנגיף, שבחר לשמש דוגמה אישית. Anch'io mi atterrò a quelle che sono le prescrizioni date dall'Istituto Superiore della Sanità, per cui per due settimane cercherò di vivere in una sorta di autoisolamento che soprattutto preservi tutte le persone che mi circondano. ביממה האחרונה התגלו מקרי דבקות בשש מדינות נוספות באירופה, בהן רומניה וגיאורגיה. עד כה התפשט הנגיף לכ-20 מדינות ביבשת, והפאניקה חוצה את גבולות איטליה. On a devant nous une crise, une épidémie qui arrive. On sait que certains pays sont d'ores et déjà beaucoup plus même touchés que nous. Ça suppose de s'organiser à chaque étape sans doute différemment. בוולנסיה שבספרד הובחן היום גבר שנדבק בקורונה אחרי שחזר ממשחק כדורגל באיטליה שבו נכחו עשרות אלפי צופים. גם מחוץ ליבשת הישנה ממשיך הווירוס להתפשט. לרשימת בכירי הממשל שנדבקו באיראן מוקת הנגיף, הצטרפה היום סגניתו של הנשיא רוהני. רק אתמול בישיבת הקבינט ישבה לא רחוק ממנו. We're at a decisive point. For the past 2 days, the number of new cases reported in the rest of the world has exceeded the number of new cases reported from China. נסיים בתמונות שמיליארד מאמינים קתולים מאוד לא יאהבו לראות. דקות אחרי שנסע אתמול דברים למען הנדבקים, נראה האפיפיור מצונן משהו. היום הוא נאלץ לבטל את השתתפותו בטקס דתי בעקבות מחלה. איזו מחלה? בוותיקן לא סיפקו פרטים.